היה פעם אחת שהייתי ילד, שזה אולי למעלה מ-50 שנה. ילד קטן, היה איזה זקנה אחת שהייתה באה לאור רחל, בת 112, 115, משהו כזה. זקנה באה בימים, הייתה לבושה, איזה לבושים, משהו, לא יתואר. היא נפטרה, והיא האריכה הרבה ימים, והייתה כל שבת אוספת את כל הנשים אצלה במקור ברוך, הייתה גרה רחוב, רחוב רשי. רחוב רשי, פינת תחכמוני, שם הייתה גרה, והיו באים כל הנשים אצלה ומספרת להן דרשות של רבי יוסף חיים, של זה, כל ה... זה משהו היסטורי. זה למעלה מ-50 שנה, והיא הייתה בת 100, כמעט 100, זה מלפני 170 שנה הזאת, לפני רבי יוסף חיים אולי. בקיצור, זאת האישה הזאת נפטרה, מיד באו ללוויה. עכשיו לא מחכים ללוויה, הלוויה יוצאת מהבית. אז באו, עמדו שם, החברה קדישא מכינים אותה, ובינתיים אנשים בחוץ. זאת אומרת, לא צריכים, לא קובעים שעה, ואני יודע מה, אין שעה, באים. אז באנו, אני זוכר, אני הייתי עומד שם במדרגות, ואבא שלי שם, והיו כמה עוד אנשים שם, חברים שלו, יושבים, מדברים. התחילו לספר זיכרונות מבגדד. ואבא שלי אמר להם, תשמעו, אני אספר לכם מעשה נורא שקרה בזמן הבן איש חי. אמר, היה מעשה, יום אחד נפטר איזה זקן אחד שם בעיר. אז הביאו חברה קדישא לטפל בו. באו לטפל בו, חפרו קבר, שם בבגדד, האדמה מאוד תחוחה, אין שם אבנים בכלל, הכל חמר. אפילו המצבות לא עושים אותם מאבן, אלא הכל טיט. הרה נלבנה לבנים, שריפה לשריפה, ועושים את הקבר כדי שגם הגשם לא יהרוס את המצבה, לא עושים את זה שטוח כמו פה. עושים את זה במשופע, כמו פירמידה. ואחרי כמה זמן, לפעמים הגשמים גם אוכלים את זה, בונים את זה כל שנה, היו עושים טיט מחדש. ככה היו עושים, ככה הכבלים שם. אז בקיצור, שמה באו לקבור, אז חפר קבר לזקן הזה. עכשיו פתאום נפל האפר שבפנים בקבר בעובק, והוא רואה פתאום תכריכים של מת. נקיים וצחים ומבריקים, הקברן. הוא היה סקרן מאוד, הוא יודע שהוא מכיר את האזור על כף ידו. זה קבר שאולי 10 שנים, לא, ודאי יותר מ10 שנים. מה זה המת הזה? מי זה המת הזה? אז הוא הכניס את היד, נגע, והתברר לו שזאת אישה. והגוף שלה היה שלם כמו אישה ישנה. טוב, אז הוא מהר סתם, שם שם עתיד וסתם, ביקש מחילה, סתם, וקבר את האיש הזה, וסגר את הקבר. הוא הלך לישון בלילה, באה מתה אצלו בחלום. הוא אומר לו, תגיד לי, אני זוכר את הסיפור שכמו היום שמעתי אותו. תגיד לי, זה אתה שנגעת בי היום. הוא אומר, זה אני, קבורה שמה. אתה נגעת בי? הוא אומר, כן, אני לא ידעתי, אני ראיתי... תכריכים, אני רציתי לדעת אם יש, מה זה? מה לא, אתה לא מתבייש? אתה יודע שכל החיים שלי, שום גבר זר לא נגע בי אפילו באצבע, חוץ מבעלי. אתה הרסת לגוע בי, אני לפני 20 שנה, אומרת לו, 20 שנה אני מתה, אף אחד לא נגע בי, ועכשיו היום אתה נגעת בי, מחר אתה אצלנו. ככה היה קם בבוקר, סיפר את המעשה הזה, אחרי תפילת שחרית, הלך לעולמו. אתה יודע לך איזה משהו מזעזע, אתה יודע איזה קדושה הייתה להם, איזה צניעות. זה משהו מבהים, מבהים, פלא פלאים. יש רבי אברהם אנטבי, בעל ספר יושב אוהלים. הוא היה לפני גם בערך 160, 170 שנה. אז בסוריה היה רעידת אדמה נוראה שהחריבה את העיר חלב. ודמשק, היה שם משהו, וכל היהודים ברחו, והיה אחרי זה עוד סדרה של רעידות אדמה. 6 חודשים חיו בשטחים פתוחים באוהלים, גם עד שבנו להם את הבתים מחדש, סיפור שלם. אז הוא, הרב אברהם אנטבי, היה אוסף כל יום 5,000 איש, דורש להם, כל יום, מה? אין להם ספרים, ואין כלום, הוא דורש להם. חיבר, אחר כך בלילות היה אוסף, חיבר ספרים.
הבאת את הספרים שלו, אוהל אברהם, יוסף אוהלים, חוכמה ומוסר, איזה שישה, שבעה ספרים, הכל על שם אוהל ישרים, על שם, זהו, האוהלים שהם היו שם. אז הוא כותב, אחד מספרה שם, מלך בחוכמה ומוסר, הוא כותב שם, שסיפר לו חבר שלו שהגיע מבגדד, הוא אומר לו, אני הייתי בבגדד, אז הוא צועק שם על העיר, הוא אומר, למה החריב להם השם את העיר? כי אנשים שם התחילו ללמוד יותר בנשות אירופה, ככה, להיראות, לטייל, להתלבש, לדבר, לדבר עם גברים, לא מתביישים. אומר, החבר שלי היה בבגדד, התארח בבית של איזה בעל בית אחד, לא תמיד חכם, בעל בית. הוא אומר, וישב שם קרוב ל-12 חודש, בכל ה-12 חודש, ולא ידע איך נראית בעלת הבית. בתוך הבית. יושב שם, ומשרתים אותו, ויושב שם בשבת, והכל, ולא ידע איך נראית, וככה הייתה להם קדושה נפלאה. ובגלל זה היו נשמרים, לא היה להם צרות, לא היה גזרות, לא היה דברים נוראים, שמרחם עליהם.